וגיא גודס כל הדרך בסל הראשון של גודס. גודס ינסה לגרום לאדי גורדון להתאמץ בהגנה, בלי ספק. המאבק בין שני השחקנים הללו, חמישה משחקים בתקופה האחרונה. המאזן נוטה לגורדון עם 17 נקודות לעומת 10 של גודס. NFL, מחצי מרחק בפנים. סל שדה שני של NFL, הראשון היה בלאה כמו שראינו. התוצאה 10-6, מכבי בהתקפה. תל אביב נשארת עם האישית שלה וברקוביץ' עם ג'אמצ'י. שני לוי מחליף כיוון. עבדי גורדון. זורפי של סל. וכל פעם שגודס לא יכול להיצמד לגורדון, אדי מתחיל עם הצעד הראשון שלו ועוקף אותו, והוא גם עם שימוש נכון בלוח בורח ממרסר. אלכסיס, 3 נקודות. ריקה מצוינת שלו. אלכסיס לצאת החוצה ולשמור שם על רוברטס. ההגנה של מכבי תל אביב טיפה. גודס מכניס הכדור ללבן. איזו מהירות יש ללבן מרסר. אתה לא יכול להמר נגדו על לחטוף את הכדור, הוא יעשה סיבוב וישאיר אותך לבן. לסיום המחצית הראשונה, NFL נותן לדורון ג'אמצ'י. יש שם חסימה בשבילו מצד לבן מרסר, אבל הוא לא קולה. עכשיו גודס מוציא את הכדור לוונדל אלכסיס. בחוץ, עובר לידיים של גודס. וגודס קולה את השתיים. הנה שוב רלף קליין, יש לו קבוצה טובה השנה. מכבי תל אביב גם היא בגביע קוראץ', עדיין לא... דני גרוט מחליט להיכנס עם הרבה מאוד כוח. עוד כדור אחד של גרוט בפנים. דני גרוט מוסיף מימד של התלהבות למשחק של ירושלים. אנחנו עכשיו ב7 נקודות למכבי תל אביב. 6 דקות ו10 דקות לסיום המחצית. גורדון רוצה את השתיים האלה. יש לו אותם, שוויון 35. כשאתה מכבי תל אביב, יש לך נטייה לפעמים להניח שתמיד מאחוריך תהיה מטריה, אבל לפעמים אין. ועכשיו כל פעם גודס נותן לגורדון לעבור, וגורדון... ירושלים, זהו עכשיו טנקלי. מחטיא, דניאל מתחת הסל, בפנים. דיבר עוד התקפה יפה של מוטי דניאל. ואנחנו עומדים על 40-37, שלושים 27 שניות על שעון הזריקות. אלכסיס. שופט אפיית שורק לעבירה. מכבי תל אביב בסדרה די גדולה של התקפות מאוד מפוזרות, מהלכים מאוד לא טובים של שחקנים, אבל בסדר עומד להחליף אותו. היה שם ממש שבריר של שנייה לדורון, הלחץ עליו היה גדול, גם השעון. אוריס קולמן, נותן את הכדור פנימה לרוברטס, כדור לא טוב, נדב NFL חוטף. דורון ג'אמצ'י כל הדרך כדי לקלוע שתיים קלות, השתיים הראשונות של המחצית. זה המצב עם גורדון ופקיטור ג'מאן נכנס שם למלכודת. מצליח להוציא לכדור לרוברטס, אבל הזמן אוזל. ארבע שניות. וזה בפנים. עדי גורדון עם שתי נקודות יפהפיות. הניטור שלו משאיר אותו באוויר הרבה זמן בגלל גובה הקפיצה, ויש לו הרבה זמן לחשוב מה הוא עושה עם הכדור שם. כן, היה צריך, סליחה, לייצר קשת קשה מאוד בשביל לעקוף את דנקלי, אבל הצליח. נדב NFL, לפי כל הסימנים הנראים לעין, ואלה המוסתרים משהו, יישאר כאן בתל אביב. ואלכסיס לוקח לעצמו את הריבאונד כדי לעשות שתיים. נדב עומד בשפיץ של ההתקפה ומחלק משם כדורים לשני הגבוהים, במסירות יפות מאוד. תורג'מן לשלוש, קצר מדי, נפלת על הריבאונד. אבי גורדון מול גודס, נותן הכדור ללוי. יופי של סל, נקי ויפה, עם חלוקת כדור יפה מאוד של אבי גורדון. זו החלטה יפה של פליימקר ללכת דווקא על שחקן כמו פיני לוי. שוב גודס, פעם שנייה, בפנים, סל מצוין של גודס לשלוש נקודות משבעה מטר. גיא גודס הוא סט שוטר, אם הוא יש לו את הזריקה חופשייה לגמרי, הוא יזרוק ויקלע. וגם ברקוביץ' זורק עכשיו ארוך מדי, אבל מתקן בריבאונד גדול, קולמן, שתי נקודות. מצד שני, אם יש לגיא זריקה שהיא זריקת ניטור, כמו שהייתה לו קודם, הוא לא קולע טוב. אבל ירושלים, 7:52, זה הזמן שנשאר. ושוב שלושה של גודס, הפעם מצד שמאל. השלושה השלישית שלו. כדור מן הצד, דורון ג'אמצ'י, וגודס. אדי גורדון על אלכסיס, ברח לו.
ומחטי לוקח לעצמו את הריבאונד, עוד הקפצה, עוד הקפצה, עוד הקפצה, עכשיו זה בפנים. אלכסיס היה בזווית פשוט בלתי אפשרית, אבל אף אחד מירושלים לא בא לעזור, ולא בא לעזור גם כשהוא לקח את הריבה. 72-67, 5 דקות 42, מעכשיו לסיום המשחק הזה. מכבי בדקות האחרונות הייתה הרבה עם זריקות רעות, עם החלטות לא טובות, עם ניסיונות התאבדות. אנחנו נראה אם מולי יצליח לשלוט משהו בקטע הזה. הרלוש של דני גוט. בסיבוב נכנס פנימה. בקוויה, 2! איזה 2! מייקל גוט! אתה ראית את הדבר? אוי מי גוט! ראית את הדבר הזה? לא יאומן כי יש סופה. אנחנו נשמור את הריפלי של הדבר הזה לאיזושהי הזדמנות. גם דני גוט, אני מבטיח לך. אלן מרסר שומר על רוברטס. דני גוט מנסה לברוח מהשמירה עליו, הנה עכשיו הכדור שלו. 10 שניות על שעון הזריקות. גוט מאבד את הכדור לנדב הנפלד, מוציא את דורון ג'אמצ'י להתקפה. ג'אמצ'י לוקח שלושה, בפנים! החלטה גדולה. החלטה ואולי סל שמחזיר את מכבי למשחק. כאשר אנחנו 3 דקות 57 לסיום. התוצאה 76-72 לאחר הסל הזה של דורון ג'אמצ'י. מוציא לכדור לגורדון. קצת בחוץ למגרות לשלוש נקודות. קצר מדי, עדי גורדון משתלט על הריבאונד. והכדור בפנים! פשוט שחקן שלא יאומן מספר 10 הזה. 2 דקות 22 לסיום, הכדור פנימה לוונדל אלכסיס. אבן מרסר מוציא לכדור לנדב הנפל. עכשיו דורון ג'אמצ'י לשלוש נקודות, זריקה פראית, ועל הכדור החוזר רוברטס. שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, הכדור בפנים! והמשחק מסתיים בניצחון גדול ב-10 נקודות. והפועל ירושלים, פאבי תורג'מן על השולחן שלנו, הולך אל הקהל. הקהל הולך אל היציע, אולי בגלל זה פאבי ברח. הקהל בירושלים פורץ למגרש. תוצאת הסיום כאן, הפועל ירושלים 87, מכבי יליד תל אביב 77. והמסורת של ניצחונות ירושלמיים במלחה על מכבי תל אביב בעונות האחרונות, המסורת הזו נמשכת. שני דברים.